מספיק כבר שלי אמו! אחמד, עוד כמה זמן צריך להחזיק את הוונקר הזה פה? מה הבעיות של המדינה שלו? מה הם חושבים שלשנות את הסטטוס בפייסבוק יעזור במשהו? אוי ואבוי אחמד, על פי סקר שנערך בעיתון רייטינג, גלעד שליט כבר לא פופולרי. חייבים להודות באמת, כבר עברו יותר מ-860 יום ולאף אחד לא אכפת ממנו. אנחנו צריכים דם חדש, מישהו שיתפוס את תשומת הלב של הישראלים. בצער רב ויגון קודר, אנו מצטערים להודיע כי יוסי הדורבן בובליל נחטף היום בשעה 20:58 בעודו מטפס על עץ ואוכל בננה. הנה אחד מרגעי הקסם שלו בתוכנית הפופולרית, האח הגדול. וואלה, אתם יודעים מה אמר הדייג לנחש? מה? תמצוץ לי את הזין! כמובן שהעצב הוא כפול מאחר וגלעד שליט עדיין מוחזק גם הוא על ידי אותם מחבלים. כעת נשאלת השאלה, לטובת מי תשקיע הממשלה את רוב משאביה? גלעד בשבי כבר 923 יום והמדינה לא עושה שום דבר כדי להחזיר אותו. ומה לגבי יוסי בובליל שגם נחטף? מה? הדורבן נחטף? חבר'ה, מהר! לשנות את הסטטוס בפייסבוק! רק בגלל שאנחנו מזרחים לא אומר שאנחנו שווים פחות. וואלה, עכשיו זה ברור שהמדינה תעשה הכל כדי להציל את האשכנזי. עוד פעם דוגמה קלאסית לאיך שהממשלה מתעלמת מהמזרחי ותורמת יותר לאשכנזי העשיר. זה ממש בושה. זה ממש בושה. זה ממש בושה. מה? מה? בעקבות האירועים האחרונים החליטה התקשורת להגיב בצורה היחידה שהיא מכירה. שלום וברוכים הבאים למחטף הגדול. 2 אסירים פוליטיים, אך רק אחד ישוחרר. מי זה יהיה? האם זה יהיה גלעד שליט? אשכנזי משקף עופר בכיין? או שמא זה יהיה יוסי הדורבן בובליל? מזרחי נחות עם בעיית דיבור? הצביעו עכשיו! כל SMS שלכם תורם לחשבון הבנק שלי. כלומר, להצלת קורבן תמים. די כבר ילד, כמה אתה מתבחיין? אני מצטער על כך שהממשלה לא מתעניינת בנו מספיק. במיוחד לפי טוב, הגורמים הפוליטיים. ילד, בוא תהיה בשקט קצת, אתה מדכא פה את כולם. בוא תשמע, זו בדיחה טובה. יודע מה אמר השרפרף הזקן לשולחן התמים? לא? מה? תמצוץ לי את הזין! רגע, לא כולנו חיכינו, סוף סוף הגיע! 2 חטופים, אך רק אחד יזכה לחזור הביתה למיטה החמה או למשפחה האוהבת. מי זה יהיה? לגלעד שליט הבכיין? 30,309 SMS'ים! וליוסף מזרחי מטומטם בובליל 20,303 SMS'ים. רק רגע, רק עכשיו הגיעו ה-SMS'ים מאשקלון ונראה כי יוסי בובליל קיבל 5.9 מיליון SMS'ים. אני כל כך עשיר! וואלק, תודה לכולכם. אני שמח שכולכם הבנתם מה באמת חשוב בחיים, שמי שמדחיק אתכם באופן רגעי ובצורה זולה הוא זה שצריך לקבל את כל תשומת הלב של המדינה, ולא סתם איזה חייל פרידמן שכולה תרם את החיים שלו כדי להגן על כולנו. כולכם אנשים נפלאים וחכמים ולחופש נולדתי. תודה. וואלה, יודעים מה אמר עיסא שלג לדחליל? מה? הוא אמר לו, שים מעיל שלא תצטנן. סתם! הוא אמר לו, תמצוץ לי את הזין!